השיטור הימי תל אביב חולש על 64 קילומטר מדרום לצפון, 22 קילומטר לעומק, כ-50 חופים מוכרזים ולא מוכרזים. הפעילות שלנו מתבססת על נוכחות תמידית בתוך הים, עם כלי שיט, עם אופנועי ים, על מנת לזהות מתי המתרחצים עוברים את הגבול לכיוון העומקים, מתי כלי שיט יוצאים ולא שומרים על כללי בטיחות, מתי הים מסוכן וכדאי להזהיר את כולם. סקיפר, מה המספר תעודת זהות בבקשה? אתה יודע, זה חוף לא מוכרז. אחד האתגרים שאנחנו מתמודדים איתו זה לחימה בפשיעה. בים הגבול הוא פרוץ. אתה עובד מול מספר תחנות במקביל, אתה עובד מול גורמי פיקוד שונים, אתה עובד עם הרבה יחידות נוספות שעובדות בתוך התווך שלך. יש אצלנו המון אירועים, שעיקרם אגב זה חילוץ והצלה. בחור שהחליט לקחת אתגר ולשחות עד שובר הגלים שנמצא 200 מטר מקו שפל המים. כשהחל לשחות הוא הבין שהוא אינו יכול, חבר שלו שהיה איתו הבין שלא יכול וחזר. הוא לא יכל כבר לחזור, הגלים משכו אותו, הוא הגיע לשובר גלים, הוא נפצע ברגל. גם לנו היה קושי כי הים היה סוער, אבל כמובן החבר'ה שלנו מיומנים ומתאמנים למצבים האלה, והצלחנו להוציא אותו בשלום. המון אירועים של אנשים שנכנסים לגלוש או נכנסים לשחות ולא יודעים לקרוא את מצב הים, נסחפים לעומקים או שנקלעים למצוקה ובסוף מתקשרים אלינו, ואנחנו היחידים בעצם שיכולים לגשת ולסייע להם.